ערב טוב, מסע אל חיר, וברוכים הבאים לעצרת הווירטואלית יהודית-ערבית למען חיים משותפים. האמת שזה מרגש כל כך לעמוד פה ולראות אתכם איתנו ואת מספר המשתתפים בעצרת שבהמשך וכרגע עולה ועולה. לפני שנתחיל אני רוצה לבקש מכם בקשה אישית. חשוב לי מאוד היום שהמסר הזה, הקריאה לחיים משותפים, ההתנגדות לאלימות ולקיצוניות, הרצון לחיות כאן ביחד, יגיע לכל בית ובית בישראל. אז לפני שאנחנו מתחילים, תיקחו רגע, תלחצו עכשיו על הכפתור שר, ככה שכל החברים שלכם יוכלו לצפות בנו ולקחת חלק, יחד איתנו, בעצרת החשובה הזו, למען חיים משותפים. המדינה האהובה שלנו סוערת. מיעוט קיצוני פשט על הרחובות בפעילות אלימות מזעזעות, מנהיגים מוסיפים שמן למדורה, והרשתות החברתיות מוצפות בשיח של שנאה והסתה. הרוב הדומם יושב בבית, נדהם ונחרד לנוכח האלימות המשתוללת וממלמל בשקט. זאת לא דרכנו, זה לא אנחנו. אנחנו רוצים לחיות כאן בשקט, בכבוד הדדי ובשיתוף פעולה. אנחנו יודעים לדבר על המחלוקות, לגשר על הפערים ולזכור שכולנו רוצים עתיד בטוח ומשגשג לילדינו. התכנסנו כאן היום כדי להגיד בדיוק את זה, ואני רוצה להודות לכם שאתם כאן איתנו. זה כל כך חשוב ולצערי לא מובן מאליו. לנוכח הרשתות החברתיות שמבליטות את השנאה והפילוג, ולנוכח קולות מסיתים שנשמעים בתקשורת, חשוב מאוד להשמיע את הקול של הרוב המתון בישראל, ערבים ויהודים, שמתייצבים כאן הערב וקוראים בקול ברור, כן לחיים משותפים, לא לאלימות, לא לקיצוניות. במיוחד בימים קשים אלו, אסור לנו לתת לקיצוניים לנצח. אסור לנו להפסיד במלחמה על הבית, על החברה הישראלית. וחובה עלינו לבנות חיים משותפים בין יהודים וערבים בישראל. ויש לי כמה מילים שאני רוצה להגיד ממני אליכם. אלו ימים לא פשוטים. המראות של רחובות שרופים, רחובות שטופי שנאה, רחובות שבהם שרר שלום והפכו בן רגע לזירות קרב, המראות האלה כאילו נלקחו מסרט רע. סרט שיש מי שמעוניין שאנחנו נהיה הגיבורים שלו. ולפני שמוציאים כאן את הטבלאות והמספרים להגיד ולהוכיח שהערבים פרעו יותר והיו אלימים יותר, אני עוצרת כאן ואני אומרת לכם אתם צודקים. במספרים ניצחתם. בסימטריה ניצחתם. בהתחשבנות הסופית ניצחתם. עכשיו תנו לי רגע לקחת בחזרה את האתם ואנחנו מהמשפט הקודם ולהדגיש את הכולנו. את כולנו שחיים כאן, את כולנו שנמשיך לחיות כאן, ואת כולנו שלא הולכים לשום מקום. למה? כי מישהו חכם אמר לי פעם שבמלחמות אין מנצחים. יש מפסידים פחות ומפסידים יותר. ובשורה התחתונה, כולנו מפסידים. את הימים האלה הובילו במשך ימים ולילות שחורים מיעוט קולני, פורע וטרוריסטי, שביקש לפגוע בכולנו. לערער את האמון שבנינו כאן במשך כל כך הרבה שנים, שביקשו לזרוע בליבנו פחד, שביקשו ומבקשים להפריד בינינו. אני יודעת שהאמונה והאמון התערערו. אני יודעת שהפחד על האהובים לנו מכל גובר על הרצון להילחם. אני יודעת שיקח זמן לרפא את הפצעים. אבל אני מבקשת מכולנו, בשביל אלו ששילמו בחייהם, בשביל אלו ששרפו את בתיהם, חיללו את מקומות הקדושה שלהם, בשביל אלו ששרפו, בזזו והרסו להם את עמל כפם, אני מבקשת שנילחם. שנילחם על זכרו של יגאל יהושע, זיכרונו לברכה, שנרצח בדם קר, ומשפחתו תרמה את איבריו, כן, גם לערבים. בשביל חליל ונדין עווד, זכרם לברכה מלוד, שנרצחו בידי ארגון טרור שיורה טילים שלא מבחינים בין יהודים וערבים. בשביל יואב וסוהל, שהעסקים שלהם נשרפו בלוד בידי המון משולהב ומנסים לשקם את העסקים שלהם ביחד. בשביל בן אור וליאת, שביקשו לחזור לביתם וכמעט עברו לינץ' כשהם מגנים על הילדים שלהם. בשביל סעיד מוסה, שניצל גם הוא מלינץ' בבת ים. בשביל אלו שעזבו את בתיהם מחשש שיפגעו בהם, בשביל אלו שהורידו מזוזות כדי שלא יזהו אותם, בשביל היהודי שאיבד אמון בערבי ובשביל הערבי שאיבד אמון ביהודי. אני מבקשת שנילחם בשבילנו, בשביל הילדים שלנו. עד לא מזמן הפכתי לאימא. יחד עם האושר העצום באימהות הגיעו גם הדאגות.
תמיד כילדים ידענו שההורים שלנו עשו הכל כדי להגן עלינו, לשמור עלינו מכל משמר. זה ידענו כילדים כל הזמן. אבל הרגע הזה שבו אתה הופך להיות הורה, גורם לך להבין את כל הפחדים שהיו להורים שלך כל השנים האלה. הפחדים שהדפת בכל פעם שאמא או אבא היו נודניקים וישבו על הוריד. הפחד הבסיסי בידיעה שאתה לא יכול להגן על הילד שלך מהכל, גם אם תנסה בכל הכוח לא תוכל. והידיעה הזאת מאוד מפחידה. בימים כאלה היא מפחידה עוד יותר. למה? כי כשאתה סומך על השכן שלך, על החבר שלך, אתה יודע שיש עוד מישהו ששומר על הילד שלך. אבל בימים כמו אלו, שהאמון כל כך מעורער והשכן הופך להיות אויב, אתה מבין שהילד שלך מוגן עוד פחות. ורק בשביל זה אנחנו לא יכולים לשתוק. אני רוצה שהילדים של השכנים שלי ידעו שאני כאן כדי להגן עליהם כחומה בצורה. אני רוצה לדעת שהשכנים שלי ישמרו על הילד שלי בעת צרה. כל כך קל להרים ידיים, כל כך קל לתת לפחד לשתק אותנו, כל כך קל להפסיד, כי הרי כולנו מפסידים. ומה אם נחליט לנצח? אז תרשו לי לסיים בסיפור קצר. רויטל אלון, חברה שלי, כשילדתי רויטל ביקשה לבוא לבקר אותי, רק שבין החתלות, בכי וניסיונות להתקלח יותר מחמש דקות, לא ממש יצא לנו להיפגש. בחג שבועות היא התעקשה להפתיע אותי והגיעה להורים של צחי, שם חגגנו את החג. כשהתיישבה לידי היא הוציאה מתנה, את השרשרת הזאת, שכתוב עליה בערבית ובעברית את המילה חיים, חיה. רויטל אמרה לי, הכוונה שכשקניתי את המתנה הייתה שתזכרי שהבאת חיים מתוך אהבה גדולה. היום אני נותנת לך את המתנה הזאת והיא מקבלת משמעות אחרת. והיא כתבה, לוסי חברה אהובה שלי, רציתי לאחל לך שתזכו לגדל את אדם בדרכים טובות ובטוחות, בהמון אהבה אינסופית, בריאות ואושר. את יודעת, איחולים רוויי אהבה עמוקים שכאלה של חברים, שרק רוצים להיות חברים ולחיות את החיים הנורמליים והפשוטים. אבל במדינת ישראל כמו במדינת ישראל, שום דבר לא פשוט ושום דבר לא נורמלי. ומתנה כזאת תמימה פתאום מקבלת משמעות אחרת. אז אהובה שלי כתבה, לך קבל עם ועדה, שלא, אני אומרת לך, שלא אתן לשום אזרח מחבל ולשום חבר כנסת ערבי או יהודי להרוס לי את החברות הזאת. מישהו איבד את המצפן, מצפן החברות והאהבה, האנושיות והערכים, המוסר והחוק. וזהו המצפן היחיד שאת, אני והרוב בשני העמים שלנו רוצים. לוסי, אנחנו נשיג גם את הניצחון הזה, כי אין לנו ארץ אחרת, אין לנו מדינה אחרת, ואף אזרח פה לא הולך לשום מקום. להפך, התותחים עוד רועמים על הזכות שלנו לחיות פה ביחד ברגעים אלו ממש. כוח האהבה הוא הכוח החזק מכולם, והוא בסוף ינצח. את השרשרת הזאת של רויטל שמתי לצד השרשרת שירון מסינג, אח שלי היקר, קנה לי שהוא חרט את השם של אדם בני עליו, ועם החמסה שמירי חמותי האהובה נתנה לי. אז אולי במלחמה כולנו מפסידים, כמו שאמר האיש החכם, אבל אני מתעקשת שכולנו, הרוב השפוי, המתון ושוחר השלום, ננצח. יהי זכרם ברוך של כל הקורבנות ונשמתם צרורה בצרור החיים. אנחנו ננצח בשבילכם.